תהיו אנשים שמוצאים פתרונות ולא מחפשים בעיות. לא לחפש תירוצים, לחפש תוצאות. הגענו לחדר כושר, השעה עכשיו 9 בדיוק. חבר'ה, אני אומר את זה תמיד ואני אמשיך להגיד לכם, תהיו אנשים שמוצאים פתרונות ולא מחפשים בעיות. היום קיבלתי הודעה שהחדר כושר שלי סגור בגלל כל המצב בצפון, בגלל המתיחות, אבל עדיין מוצאים חדר כושר אחר והולכים ועושים את האימון. לא לחפש תירוצים, לחפש תוצאות. נתחיל אימון ישבן והמסטרינג, אין הרבה זמן, שעה וחצי לסיים את האימון, מספיק הכל כמו שצריך, זה אומר שאין הרבה זמן למנוחות וקשקושים מסביב. תרגיל ראשון, כפיפת ברך במכונה בשכיבה. שימו לב לתרגיל הזה, אני משתמש במשולש יוגה, משולש ספוג, תקראו לזה איך שאתם רוצים. הוא עוזר לי להשיג עוד המון טווח תנועה בתוך התרגיל. אני עושה כאן בסך הכל 4 סטים, 15 עד 20 חזרות, וקדימה, בואו ניתן בראש. Like a telescope, we're looking at the stars. She's so damn fine and I'm so high, who you are. She's so damn bad, I done bought out her more. If it's double the money, it's double the size. Stash to them bitches that fuck for the night. Double the catches, they call us a night. Summons you fucking no matter the size. Giving the keys, we're giving up, please. Some my drink, but I got the bitch all on their knees. They know I'm a big boss, got a big boss in this bitch. They know I'm a big talker, have my big body and they shit. בגדול הסט הזה היה סט מעולה, הרגשתי את השריר שורף, הוא לא היה לי כשל, נכון, היה טווח חזרות גבוה, 20 חזרות סך הכל עשיתי בתוך הסט הזה. סט הבא אני אעלה משקל, יש לי פה עוד 3 סטים, אני חושב שבמדד הר היער, הייתי פה באזור הר היער 7, אפשר להגיד, משהו כזה. נעמיס עוד משקל ונמשיך לשאר הסטים, קדימה. סיימנו עם הכפיפות בשכיבה, אנחנו עוברים עכשיו לרוורס וי סקווט. ברוורס וי סקווט זה סוג של וריאציה של ה-Good Morning, מי שמכיר, אפשר לעשות את זה גם בסמית, אפשר לעשות את זה גם עם עוד חופשי, בישיבה ועמידה. כל אחד מה שנוח לו, אני אישית אוהב לעשות את זה בתוך הווי סקווט עם הראש בפנים. כבר אני אראה לכם איך עושים. יש הרבה חדרי כושר שאין בהם את המכשיר הזה, ולכן אתם יכולים לשלב גם את הסמית, גם עם עוד חופשי, לעשות אותו גם בעמידה וגם בישיבה. העיקר התנועה של להרגיש את המתיחה בישבן, תרגיל שעובד בצורה מאוד חזקה על הישבן, מערב בתוכו גם את האמסטרינג, אבל המטרה העיקרית שלנו זה הגלוץ. 4 סטים, 10 עד 12 חזרות, זה מה שאנחנו הולכים לעשות כאן. כשאתם עושים את התרגיל, תדמיינו שיש מאחוריכם קיר. יש קיר מאחוריכם, ומה שאתם רוצים לעשות זה לדחוף את הקיר עם התחת שלכם. זה יעזור לכם הרבה יותר בקשר המוח שריר, להרגיש את הישבן, מתכווץ, נמתח, הכל הולך לעבוד בצורה הרבה יותר טובה. תדמיינו ממש דוחפים קיר כל חזרה. קדימה, אנחנו מתחילים. They said I couldn't do it back when I was broke, going through it till I got a deal. Now they talking about I knew it, but you wasn't there in the beginning. Nowhere to be found when I was down, but you showed when I'm winning. Left me to drown, now I'm swimming. I do it. מרגישים את הישבן? פצצה. מה שהולך לעשות פה, קודם כל נעלה משקל טיפה לסטים הבאים, ומה שאני רוצה שתשימו לב אליו שבכל חזרה שעשיתי, ברגע שאני עם הישבן אחורה, זאת אומרת שהשריר מתוח, אני מחזיק 2 שניות, ואז דוחף חזרה פנימה. יורד לאט במתיחה, מחזיק 2 שניות, דוחף חזק חזרה פנימה. תעבדו ככה, תאמינו לי, הישבן שלכם הולך להתפוצץ. סט שני, מעלה טיפה משקל, עלייה טיפה חדה, עוד 40 קילו, זה משקל שהוא לא קטן לעלות בין סט לסט. בואו נראה מה המצב פה. האידיאל הוא להתאמן באותו חדר כושר שאתם מתאמנים בו קבוע. ככה יש לכם את המכשירים הגבוהים שלכם, אתם שולטים במשקלי עבודה, אתם יודעים בדיוק מה אתם מרימים. בגלל המצב, אני בחדר כושר שאני לא רגיל להתאמן בו, אני לא יודע מה משקלי העבודה שלי בכל מכשירים. על פניו, אפילו שמדובר בווי סקווט, שזה מכשיר די זהה ואין פה יותר מדי מה להתחכם, עדיין יש פה דברים שונים, זוויות של פלטה, אורך מוטות, טווח תנועה, צירים, אז הכל יכול להשפיע בסוף על המשקל עבודה, לכן אני בוחן את זה לאט לאט ואני לא עובד עם המשקל עבודה הקבוע שלי. Shut the fuck up, hold, let me get my mind right, cause this is for the fans who truly understand, real all the time, all my fam, shooting for the stars, and I ain't finna land, giving everything I can, why they tell me I'm the man, making music is the best.
תרגיש הרבה יותר טוב. אני חושב עדיין שאני יכול לעלות פה עוד 10 קילו בכל צד לשני הסטים הבאים, ואני עובר תרגיל הבא, כיסא רומי, נפתח שם את המצלמה. סיימתי ברוורס ויסקוט, אני הולך לעבור עכשיו לכיסא הרומי. שימו לב חברים, בכיסא הרומי שני שרירים עיקריים שאפשר לעבוד עליהם. אחד, גב תחתון, והשני זה הישבן. אנחנו באימון ישבן והאמסטרינג, ולכן אנחנו הולכים להתמקד בישבן. נכון מאוד, אני הולך לעשות פה סך הכל 4 סטים, 12 עד 15 חזרות. טעויות נפוצות בתרגיל הזה, הרבה אנשים מנסים לעבוד על הישבן, אבל בתכלס עובדים על הגב שלהם. עוצרים את התרגיל כי יש כאבי גב, כי לא מצליחים להחזיק את המשקולת, אז אני אתן לכם כמה שיותר טיפים לתרגיל הזה, ונראה אם אתם תצליחו לעשות אותו כמו שצריך. הדבר הראשון זה בכיוון של הכיסא. אני שם את המשענת מתחת לקו של המותן שלי. לא על הקו של המותן, ממש מתחת לקו של המותן, אני אדגים לכם גם עכשיו עוד רגע איך זה נראה. מעבר לזה, משהו שאני עושה פה כדי לחבר את הקשר מוח שריר, תוך כדי שאני עושה את החזרות, אני רוצה לדמיין שאני דוחף את הירכיים שלי לתוך הספוגים האלה. אני דוחף אותם חזק, ואז זה עוזר לי להרגיש הרבה יותר את הישבן, שהוא זה שמוביל את התנועה ומושך. והדגש השלישי, גב מעוגל. אם הייתי רוצה לעבוד על גב תחתון, הייתי מיישר את הגב ומוציא את כל התנועה מהזוקפים, אבל בגלל שאני רוצה לעבוד על הישבן, אני מכופף את הגב שלי ומוציא את כל התנועה מהישבן. שימו לב עכשיו איך זה נראה, בגלל שיש פה מגבלה שהרבה פעמים אנשים מגיעים עם חוסר יכולת להחזיק משקל כבד בידיים. מה שאפשר לעשות זה פשוט מאוד לעבוד בטווח חזרות גבוה. אז יאללה, קדימה, 4 סטים, 12 עד 15 חזרות. אנחנו מתחילים. שימו לב איפה זה מגיע לי. המותן שלי נמצאת כאן, הספוגים מגיעים עד לכאן. I'm talking about when we riot. You dealing with a few true villains who stand inside of the boot, true spilling and spit true feelings. מרגיש מדהים, הישבן, שורף, מרגישים אותו טוב. כל חזרה במתיחה, למטה, בעלייה למעלה. סך הכל, עוד 3 סטים פה, ואני עובר לתרגיל הבא. מבחינת זמנים, השעה עכשיו 10, זה אומר שיש לי חצי שעה לסיים כפיפות, ברך ועמידה, רגל, היפ טראסט ומרחיקים. טיפה צפוף. ולכן מה שאני הולך לעשות, אני הולך לעשות פה איזשהו סופר סט בין הכפיפות למרחיקים. כיסא רומי מסתיים, אנחנו עוברים ל3 תרגילים האחרונים שנשארו לאימון. יש לי עוד 20 דקות לאימון הזה, זה לא הרבה זמן, אני חייב להספיק את הכל. רציתי לעשות סופר סטים בין הכפיפת ברך להרחקות, לא יעבוד טיפה בחדר כושר הזה, המכשירים רחוקים אחד מהשני, יתפסו מכשיר אחד, בלגן. בקיצור, מה שאני הולך לעשות פה זה דבר כזה. אני הולך לעשות קודם כל את הכפיפות ברך בעמידה, רגל, בלי מנוחות בין הרגליים. זאת אומרת, ימין, שמאל, 3 סטים. כל רגל, סיימתי פה. המשקל הולך להיות יחסית נמוך בגלל שהטווח חזרות גבוה וגם אין לי מנוחה יותר מדי. אני עושה את זה רצוף. ברגע שאני אסיים פה 3 סטים, אני ישר עובר להרחקות, נתקתק שם גם 3 סטים של עבודה, טווח חזרות גבוה, משקל יחסית קל, ונקנח עם האיפטרס שלנו. אז קדימה, אנחנו מתחילים. Benjamin is the highlight. I tell my mama I love her, but this what I like. Lord knows. 20 of them in my Chevy. Tell them all to come and get me, reaping everything I sow. So my karma come in heaven, no preliminary hearings on my record. I'm a gangster in silence for the record. Tell the world I knew it's too late. Boys and girls, I think I've gone great. Trying to save my face, it's all day. Won't you please believe when I say, when you know we've been... הרחקות. חבל שלא הצלחתי לצלם לכם את הסיטואציה של מה שקרה. סיימתי תרגיל, תפסו אותי לשיחה. בזבז לי המון זמן מהאימון. זה משאיר אותי עם 7 דקות לסיים את האימון. אני לא יודע אם אני אספיק גם את האיפטרסט גם את זה. אני בכל מקרה מתחיל פה עכשיו 3 סטים, כל הכוח. אם לא נספיק את האיפטרסט, זה אומר שמחר אני קם מוקדם בבוקר, משלים עוד סטים של איפטרסט בחדר כושר בבית. אני שונא להגיע לסיטואציות כאלה, אבל אין מצב. הרבה פעמים אני פשוט חותך שיחות. לא היה לי נעים הפעם. חדר כושר שאני גם די חדש בו, חדש ישן. הרבה זמן לא הייתי פה. אנשים רואים אותי, מדברים איתי, אז אני חייב לבוא גם להיות נחמד, אין מה לעשות, גם את זה צריך לפעמים. זהו, 3 סטים, 15 עד 20 חזרות. If it's double the money, it's double the size. Faster than bitches that fuck for the night. Double the catches, they call us a night. Summons you fucking no matter the size. Giving up keys. Giving up.
הרחקות, אין יותר מדי מה להרחיב על התרגיל הזה. טווח חזרות גבוה ולעבוד עד שאתם מרגישים ששורף. הרבה פעמים אני רואה אנשים שנשענים קדימה, נשענים אחורה. לא ניכנס לניואנסים הקטנים של מה ההבדל בין זה לבין זה. מי שבאמת רוצה לדעת, שישלח לי הודעה בפרטי, בכיף אני אסביר לו למה להישען קדימה או למה להישען אחורה ומה ההבדל. אני פשוט יושב זקוף, יושב ישר, טיפה הישענות אחורה ונותן את ההרחקות. אז זהו חברים, אני חושב שכאן אני אסיים את הוולוג הזה. אני לא אספיק להכניס היום עוד תרגיל, אני אתקתק פה את שאר הסטים. אם נשאר לי זמן אני כן אכניס עוד כמה סטים קטנים של תאומים. היפ טראסט זה המון התעסקות עכשיו, סטאפ, לשים משקולות, להוריד עניינים, אין סיכוי שאני אצליח לעשות את זה בזמן. אז זהו, שיהיה לכם לילה טוב חברים, ועוד ניצחון. עשינו אימון אפילו שהחדרי כושר היו סגורים.